יש לנו כמה דוברים, ואני, בניגוד לפאנלים הקודמים, אני אציג אותם אחד-אחד בתורם, וכך יקל עליכם לזכור מי הוא מי ומה הוא מה. הדובר הראשון, פרופסור אשר ססר, שהוא פרופסור אמריטוס של החוג למזרח תיכון באוניברסיטה של תל אביב, אחד מראשי מרכז דיין שנספח לחוג הזה במשך 12 שנה, ובעצם המומחיות שלו היא רבת גוונים, אבל אחד מהנושאים זה ירדן, וכשגריר ישראל בירדן לשעבר אני יכול להעיד ממקור ראשון כמה הערכה יש בחצר המלך לפרופסור אשר ססר. והוא אמור לדבר על המנהיגות המצרית בעולם הערבי, ואני אפתח בשאלה פרובוקטיבית, אשר, האם זאת מיתולוגיה שמדובר על מנהיגות בעולם הערבי של מצרים? פעם האחרונה שאני, שוב, בצורה פרובוקטיבית, זה בעת השלטון הממלוקי, וגם על הערביות של הממלוקים אפשר לכתוב הרבה מאוד, סימני שאלה ומחקרים, וכל זה בא לסיומו ב-1517. אחר כך היו שתי הבלחות קצרות, אחת של אברהים פאשה, נגיד, והשנייה של נאסר במאה ה-20, נגיד שזה מתחיל אחרי מלחמת העולם השנייה, ונגמר עם מותו של נאסר ב-70. ולמעשה סאדאת ברח מהנושא של ההנהגה הערבית, בחר מיד עם עלותו לשלטון באג'נדה מצרית לחלוטין, וגם שילם בזה, אם לא בחייו, גם באובדן פיזי, פשוט הוציאו את הליגה הערבית מקהיר, והיום אנחנו מדברים על עולם ערבי מפוצל ומפורק, אז איזו מנהיגות, אשר. אז קודם כל תודה רבה למארגנים, במיוחד לאפרים קם שהזמין אותי לפורום המכובד הזה, ותודה רבה לעודד ערן על שני הדברים שהוא אמר בפתיחת הדברים. קודם כל נחמד לשמוע שבארמון המלוכה בירדן חושבים שאני יודע משהו על ירדן, זה נחמד לקבל קומפלימנטים כאלה, ואני מודה לו על כך. והנקודה השנייה, השאלה הכביכול פרובוקטיבית, ואני אומר כביכול, כי כאילו בניתי את ההצעה כדי לענות לך. בדיוק. על זה נאמר צדיקי. כן, אז, או great minds think alike. אז זאת באמת, זה ציר הדיון. ושתי שאלות שישנן כאן. מה זה בדיוק המנהיגות המצרית? ומה זה בדיוק העולם הערבי? שני הדברים האלה הם ראויים לדיון. ועל שניהם אני רוצה לדבר. אבל קודם כל, אין ויכוח על כך שמצרים היא מדינה מרכזית והיא מדינה חשובה, ויש לה, פרופסור שמיר הזכיר את זה קודם, יש לה מדינתיות, סטייטנס. יותר ממה שיש למדינות ערביות בדרך כלל, שהן ישויות יותר מלאכותיות וחדשות יחסית. מצרים, יש לה בסיס היסטורי איתן שאין למדינות ערביות אחרות, והיא מצטיינת בכך כמובן. אבל אני פותח בציטטה של שר החוץ המצרי, סאמח שוקרי.
ציטטה ממאי 2016. מצרים לא מחפשת מנהיגות, ואין לנו עניין להנהיג אף אחד. אז קודם כל זאת אמירה מפי הגבורה, משר החוץ המצרי עצמו. ואני חושב שזה משקף את המציאות, שמצרים כבר אין לה את עמדת המנהיגות, והיא גם לא חותרת להשיב לעצמה עמדה כזאת בעולם הערבי, כי בכל זאת העולם הערבי בעצמו נתון במשבר, משבר עמוק. ואני הייתי אומר שלנוכח משבר הערבים, אין בעצם עולם ערבי שמתפקד כגוף פוליטי קוהרנטי. יכול להיות שאף פעם לא היה. אבל עכשיו אין מזה כמעט זכר. מה הערבים בעצמם למשל חושבים על מוסד הפסגה או על הליגה הערבית? אתה קורא את העיתונים הערביים שמתכנסת ועידת פסגה, מה שיש להם לומר על ציפיותיהם מהפסגה, לא מעורר תקווה במיוחד. תחושה רווחת של מערכת ערבית שבעצם לא שולטת בגורלה, ושהליגה הערבית הוא מעין גוף שמוחזק ביחידה לטיפול נמרץ. מצרים בעצם נאבקת כדי לשמור על יציבותה לנוכח קשיים קיומיים, כל היום אנחנו שומעים עליהם. קשה לה בנסיבות כאלה למלא תפקיד של מנהיגות, וכאמור היא ספק אם היא בעצמה שואפת לכך בכלל. השבר הכלכלי, המשבר הדמוגרפי, משבר המים. מצרים עומדת בפני מצוקה שבעשר השנים הקרובות היא עלולה לסבול ממחסור במי שתייה באופן חמור ביותר. זאת מדינה שיש בה קשיי קיום, לא נדבר על שאיפות מנהיגות. אוכלוסיית מצרים היום 97 מיליון, אם הריבוי הטבעי ימשיך כפי שהוא, ב-2050 אוכלוסיית מצרים תהיה 151 מיליון. אם היא תגיע לזה, זאת תהיה ממש קטסטרופה. היסטורית, מצרים הייתה יצרנית גדולה של מזון. היום היא איננה מספקת את צרכיה היא. והיא צריכה לייבא בעצם מחצית מצרכי המזון של עצמה. מצרים הייתה פעם, במיוחד בימיו של עבד אל-נאצר, הציר המרכזי של העולם הערבי. העולם הערבי סב סביב מצרים. היא הייתה הכלכלה הערבית הגדולה ביותר, מרכז תרבותי, מרכז של ספרות, מוזיקה וקולנוע, אליטה אינטלקטואלית, שהקרינה והשפיעה על העולם הערבי כולו. הקולנוע המצרי היה כל כך פופולרי, שהדיאלקט המצרי הפך רווח בעולם הערבי כולו. מוסדות ההשכלה הגבוהה שלה היו כאבן שואבת לכל העולם הערבי. מצרים הערבית של עבד אל-נאצר הייתה לא רק הלב הפועם של הערבים, אלא גם המעצב של מצפונם הלאומי. היה לה נרטיב מעורר השראה, מהפכה, מאבק נגד האימפריאליזם, ההתחברות לברית המועצות, כאנטיתזה לכפיפות של העולם הערבי היסטורית למעצמות המערב. מצרים עמדה בראשות עבד אל-נאצר בראש העולם הבלתי מזדהה. עבד אל-נאצר עמד על הבמה הבינלאומית עם ענקים כמו טיטו ונרו כשווה
כל זה חלף עבר לו, נגמר. זה ביטוי לירידת מעמדה ואובדן מנהיגותה הפוליטית והתרבותית כאחד. ואלה דברים שלא הולכים להשתנות בטווח הנראה לעין. וכל מה ששמענו היום רק מחזק את ההערכה הזאת. בנאום לאומה, במאי 2016, דיבר הנשיא סיסי בעצמו על ירידת קרנה של מצרים. הוא כמובן דיבר על כך בצער ועל הצורך להחיות את יוקרתה של מצרים. אבל הדיבור הזה של הנשיא עצמו על ירידת קרנה של מצרים מייצג תחושה רווחת של תסכול ואי נחת. מצרים מסתכלת פנימה ונדחקת לשוליים של העולם הערבי, כפי שלא היה אי פעם בעידן המודרני. היא מחזיקה מעמד הודות לנדיבותם של הסעודים והאחים הערבים האחרים במפרץ. זה יוצר תלות לא נוחה ואפילו משפילה, כמו במקרה של מסירת האיים ששמענו, שפרופסור שמיר דיבר על זה ואחרים, לטובת הסעודים ב-2016, האי טיראן וסנפיר בים האדום. לדברי אמרו מוסא, מאז נסיגתה של מצרים, אין מדינה ערבית שירשה את מנהיגותה של מצרים. ואם מצרים איננה מנהיגה, ואחרת לא ירשה את מקומה, מסכם אמרו מוסא, בעולם הערבי יש חלל מנהיגותי. אז בעצם אנחנו מדברים על קץ עידן הנאצרי והשלכותיו. זה סיפור של ההיסטוריה המצרית של חצי המאה האחרונה. בעיקרו של דבר מ-67 ואילך. שמענו על עלייתו של סאדאת לשלטון ועל שינוי האוריינטציה לעומת עבד אל-נאצר. צריך להפנות את תשומת לבכם לדבר מאוד ידוע, אבל נסתכל עליו. שמה של מצרים. ב-1967 אנחנו הלכנו למלחמה עם מדינה שבכלל לא קרה לעצמה מצרים. גומהוריית על גומהוריה, על ערבי, על מותחידה. כעם. עבד אל-נאצר מחק את השם מצרים משמה של המדינה, היקום אסור לרעיון הערבי הקולקטיבי. סאדאת זמן קצר אחרי עלייתו לשלטון, שינה את שמה של מצרים והשיב את מצרים למרכז השם. גומהוריית מיסר אל-ערבייה. מיסר קודם, ערבי אחר כך. וזה לא שינוי סמנטי. זוהי תפנית של אוריינטציה. מצרים למצרים. מצרים קודם. על מיסר אוולן. כמו שגם הירדנים אומרים בשנים האחרונות, על אורדון אוולן. זה ביטוי של אובדן הקסם של האחדות הערבית. ההתמסדות של המדינה הטריטוריאלית. ההשלמה עם היחידות הערביות הטריטוריאליות, מצרים למצרים. האינטרס המדינתי, מה שהצרפתים קוראים ה-raison d'état. מלחמת יום הכיפורים לא הייתה מלחמה בשביל הערבים. הייתה מלחמה בשביל מצרים. היא נלחמה עם סוריה, אבל התעלמה מהאינטרסים של סוריה תוך כדי המלחמה. זאת הייתה מלחמה למען האינטרס המצרי להשיב לעצמה את הטריטוריה הכבושה המצרית. זה סיפור של מצרים למצרים ולא סיפור של מצרים עבור הערבים. הבחירה בשלום היא בחירה של האינטרס המצרי האסטרטגי למען מצרים, בלי אפילו לשאול את הערבים. מכאן ואילך,
הסכסוך הישראלי-ערבי הולך ומתפורר. הערבים לא יכולים לנהל את הסכסוך מישראל בלי מצרים. בלי מצרים אין כוח לעולם הערבי להילחם בישראל ללא הציר המרכזי המצרי. אם מצרים בוחרת בשלום, הסכסוך הישראלי-ערבי מתפורר. ויחד עמו, העולם הערבי כמושג קוהרנטי קולקטיבי. הרי מה החזיק את הקולקטיב הערבי? הסכסוך עם ישראל. הסכסוך עם ישראל היה הציר המרכזי של הקולקטיב הערבי. גם המושג מזרח תיכון מאבד הרבה מאוד מתוקפו. בדיוק כפי שהקולקטיב הערבי איבד את הקוהרנטיות שלו. אחרי הכל, המזרח התיכון היה מושג גיאופוליטי רלוונטי, כשהיה קולקטיב ערבי בטבורו. ללא הקולקטיב הערבי הזה, המושג מזרח תיכון מאבד מתוקפו האנליטי. בחודשים האחרונים יש רשת שכל המזרחנים פה בוודאי חשופים לה. יש רשת של האקדמיה של מלומדי המזרח התיכון בעולם כולו. התנהל שם דיון במשך כמה שבועות איך לקרוא למזרח התיכון עכשיו. האם המושג עדיין רלוונטי? זה הדיון מאוד מעניין. ואף אחד לא מצא תשובה מוחצת לכאן או לכאן. אבל זה לדעתי משום שהמזרח התיכון מעשית מתחלק היום לכמה גושים גיאופוליטיים נפרדים שלכל אחד מהם יש היגיון משלו. המפרץ, יקרא המפרץ הפרסי או המפרץ הערבי, זה תלוי באיזה צד עומדים במשוואה הזאת. הסהר הפורה, האגן המזרחי של הים התיכון, בצפון אפריקה. ארבע הגושים האלה קוהרנטיים, די מגובשים. ומצרים יותר ויותר מוצאת את עצמה לא בעולם הערבי, אלא באגן המזרחי של הים התיכון. ופה אני מוביל לאופיר שידבר על זה אחריי ביתר סט. בא בשעה, איראן השיעית יוצרת חלוקה אחרת בתוך המזרח התיכון, זו שבין סונים ושיעים. ובחלוקה הזאת, איראן מחד גיסה והערבים מהצד השני, סונים ושיעים בעיקרו של דבר, ישראל איננה אויב. ישראל הרי שותפה פה למחנה הסוני נגד איראן השיעית. מצרים יחד עם ישראל גם היא באגן המזרחי של הים התיכון. ובזה מצרים מפנה עורף לאסלאם הרדיקלי ופותחת את עצמה יותר ויותר פוליטית, כלכלית ובעיני ראייתה את עצמה כלפי המערב, הים התיכון. זה לא ויכוח חדש במצרים אגב, ויכוח ישר. יש כאן אינטרסים כלכליים וביטחוניים. שדות הגז באגן המזרחי. היחסים עם ישראל, יוון וקפריסין. ובמידה גוברת גם עם איטליה. ולאו דווקא עם ערבים. היו בזמן האחרון מפגשי פסגה של מצרים עם יוון וקפריסין, אפילו תמרונים צבאיים משותפים איתם. מצרים הגיעה לאחרונה להסכם עם קפריסין על חלוקת גבול המים ביניהם. חיפושי גז נעשים בימה של מצרים היום בידי חברה איטלקית.
איטליה היא מדינות המובילות באירופה בסחר עם מצרים. ואני מגיע חזרה עכשיו לאותו ציטוט שאיתו פתחתי, עם סמך שוקרי. מצרים לא מחפשת מנהיגות ואין לה עניין להנהיג אף אחד. אנחנו שואפים להיות שותפים עם מדינות אחרות באופן השומר על האינטרסים המשותפים שלנו. הדבר גם עולה בקנה אחד עם הנורמות האזוריות של ימינו. אז מה עם הנורמות האזוריות של ימינו? לא הלאומיות הערבית של עבד נאסר. לא הסכסוך עם ישראל של פעם. וגם לא המלחמה הקרה של פעם. הנורמות האזוריות של ימינו מעוצבות לא מעט בעובדה הלא כל כך חדשה שמה שאפרים הזכיר, המנהיגות של העולם הזה, המזרח התיכון הזה, במנהיגות של המעצמות הלא ערביות, איראן, טורקיה וישראל. במרחב שביניהם, מצרים קרובה יותר לישראל מאשר לטורקיה של ארדואן או של איראן, של האייתולות. אז מה מתרחש במדיניות החוץ של מצרים ביחס אל הסביבה הזאת? לא מנהיגות, לא גרנד דיזיין, לא אידיאולוגיה, אלא השמירה על הביטחון הלאומי של מצרים במערכת מסועפת של יחסים דו צדדיים עם שכנותיה. ואני אגע בקיצור, לסיום, בכמה מהם. קודם כל, העוינות כלפי האחים המוסלמים. והדבר הזה בא לידי ביטוי בטיפול בשכונה הקרובה של מצרים, היחסים עם טורקיה, עם לוב, עם עזה, הכל נגזרת של העוינות לטורקיה של ארדואן, למנוע מעורבות טורקית באגן המזרחי של הים התיכון, למנוע מטורקיה השפעה במצרים בגלל שהיא נתפסת כידידת האחים המוסלמים. מצרים כמובן מעורבת בלוב, גם שם כדי לבלום את האסלאם הרדיקלי. אבל מצרים איננה שחקנית מובילה בקביעת עתידה של לוב. מעבר לגבולותיה היא מסתכלת לתימן, אבל היא לא רודפת בתימן אחרי החות'ים והאיראנים. מה שמעניין את מצרים בתימן זה המעבר החופשי בבאב אל מנדב, הדרך לתעלת סואץ. לא להילחם בתימן, המצרים כבר עשו את זה, ואין להם שום כוונה לחזור על זה. יש להם טראומה מהמלחמה בתימן של שנות ה-60. אבל לשמור על חופש השייט בבאב אל מנדב כבבואה, המבוא אל תעלת סואץ. במילה על אתיופיה. אני לא יודע מה הכוח הצבאי דיבר פה דוקטור הנקין על באיזה מידה מצרים יכולה לשנע כוחות לאתיופיה או לא, אבל כל מה שקראתי על מצרים ואתיופיה של הזמן האחרון, הקשר הזה בין מצוקת המים הקשה במצרים לבין בניית הסכר על הנילוס באתיופיה, למצרים יש כאן בעיה אסטרטגית ממדרגה ראשונה. למצרים יש את אחד הציים הגדולים ביותר במזרח התיכון, ובכל זאת יש ידיעות, אני לא יודע מה בדיוק צריך לעשות איתם, על כך שמצרים בונה כוח התערבות לאפשרות שהיא תצטרך לעשות דבר מה באתיופיה בבוא היום מבחן. מצרים יש לה הסכם, כך אומרים, עם אריתריאה להקמת בסיס על אי בשם נורה, שהיא אי בבעלות של אתיופיה, שהיא אי שם בדרך לאתיופיה. בבעלות אריתריאה, אי שם בדרך לאתיופיה. מצרים מכחישה תוכניות כאלה, אבל הדברים קיימים.
לסיכומו של עניין, אין רעיון מסדר גדול, אין חתירה למנהיגות, רק ההגנה הפרגמטית על המדינה המצרית וביטחונה הלאומי. ומצרים מנהלת בהצלחה מרשימה בשלב זה את מדיניות החוץ שלה בהקשר הזה. לא מנהיגות, לא גרנד דיזיין, אבל ההגנה באופן פרגמטי במערכת יחסים דו צדדית של הגנה על האינטרס הלאומי המצרי. תודה. תודה.